אתה הרגת את האביר הזה? מי זה האביר הזה? כן, הרגתי אותו. איזה שאתה יורד במצגות למטה? כן. טוב. טוב, אני הורג אותו עכשיו. או שהוא הורג אותי, זה גם אופציה. חזק? כן. או, תפגע הקסם המחורבן הזה. יא, הוא מפספס הקסם הזה. הרגתי אותו, לארס טיטנייט שוט. טוב, פה במעלית הזאת אתה יכול באמצע המעלית לרדת. לא ניסיתי. מעניין מה זה? איזה מקום זה? אולי ננסה? זוז! זה מרעיל אחר הזה. פה יש עוד אביר. אה, יש גם את החרה הזה. האש שלי מצוינת נגדם. טוחנת אותה. רגע, אני טוקסיק. יש לי קסם חדש, אני אנסה אותו. אש! שרפתי את כל העולם חוץ ממנו. איך פספסתי אותו? עוד פעם פספסתי אותו. צריך שהוא יעמוד רגע. אוי. עוד אחד. איך עוד אחד? איך זה קרה? מניאק. כמה חיים יש להם אלה? קיבלתי טבעת, Magic Stone Tomplate Ring ו-Clutch Titanus. יש פה כתמי דם טוב, בטח זה מעבירים. כן, הנה יש פה בוס. אין לי שיקויים כבר. תמיד יש NPC לפני בוס. Letter B Dragon זה הדרקון, אדם. שומע אותו? תראה איזה רעשים הוא עושה. אתה שומע? מה זה דרקון או שזה... שריון כבד יש לו, זה נראה. של איש בצר, הוא שם בו שיהיה כמה דמג' אין הבלו ספיריט. הנה! וואו, האש הזאת כמה דמג' שהיא עושה. אם אני פוגע את האש הזאת עם הלבה, כמה דמג' זה עושה, אתה ראית? זה הוריד לו חצי חיים, כמעט חצי, יותר מחצי חיים. זה היה קשה להיות. הנה, תראה איזה דרקון יש פה. וואו, תראה אותו. אני הולך לראות אש אדם. עוד דרקון, מה זה? שתי דרקונים. וואו, שרף אותי. עזרנו לדרקסול אחד. איפה הבאת אותם? מלא נחשים. יש פה אוויר, מה זה? הלו? זרה! אתה מתעורר לי, אחד השריונים האלה. מה זה? לא ירדתי לו כלום, תראה. בקסטאפ. לא ירד לו כלום. אה,
מה? רגע, לא, רק אלה. לא! הוא הפיל אותי. אז איפה אני? הפיל אותי לאזור אחר. נפלת פה מתחת לגשר. יש פה שמלות. אני רואה אותך, אתה רואה אותי? הנה, אני פה. אה, כן, הנה אתה. טוב, אני אלך לשם גם? אתה, אפשר לקפוץ לשם או שהוא חייב להעיף אותך? אני לא יודע, הוא הפיל אותי. האש הפילה אותי. אני מנסה ל... מנסה לקפוץ. יש פה מעבר. קפצתי. קפצת? כן. טיטנאי צ'אנק יש פה. וואי, משהו פה תעורר עליי. או טיטנאי צ'אנק. תעוררו עליי. ידעתי כבר שתיים טיטנאי צ'אנק כזה. אני צריך לעלות למעלה, יש פה עוד איזה יצור גם. לא, הוא הפך לאחר הזה. אבל איפה? אי אפשר מפה. אה, אפשר מפה. מה זה האייטם הזה? מה זה האייטם הזה? סתם סולס או משהו. אולי תפסיק לפלוש לי כבר? מקווה שירגע. טוב, אני... יש לי שם עוד אייטמים, אדם, אני... צריך את הקומה למעלה עכשיו. תכוון. תכוון לשם. ירדתי. לפה, הנה, רגע, יש גם צד שני. Undead Bone Shard! וואי, פצוע לך מלמעלה, שניים. וואו, מה יש פה? יש פה את ה... נראה לי היד של הדרקון. הרגל של הדרקון או משהו? קרה לו משהו לרגל, נראה לי בגלל זה הוא משתולם. איי, איי. כן, יש את החרות האלה. יש פה שלדים, אז אתה מחכה רגע עם זה. זהו, הכל הירוק הלך. הוא מת? הוא היה חולה. אוקיי. צלנו אותו. ואני הרגנו אותו, לא צלנו אותו. איפה הוא נעלם? מה זה פה? רינג ההד? רינג ריקוויירד. אה, זה הלבן, זה הדרקון הלבן, תראה, יש לו עדיין את החרא הזה תקוע בו. טוב, אתה רוצה לדעת מה מעלית קודם? אולי זה קיצור דרך? רגע, יש פה סולם על הגג. סולם לגג. כולם משתמשים חרבות ענקיות פה, אתה שם לב? כן, כי יש להם טווח. אבל זה... חרבות יציאות. לא ספיריט! וואו, וואו, כמה דמג'. זהו. תעשה לו וואו, הוא תקוע. פריז דה סן, איפה הפריז דה סן שלי? לא שמתי אותו עדיין בכלל. או, מה זה חשמל? כן. כמה דמג' עושה. לא זזתי לו. לא!
וואי וואי וואי. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה, מה זה? הלו, הלו, הלו. יורים עלינו משהו, אדם, אדם, תן לי פה. אני מפחד שהוא יעיף אותי עליהם למטה, אז אני הולך מפה, אדם. בוא לפה יותר. שלא יעיף אותנו למטה. עוד פעם רססים אותנו. רססים אותנו. זה, עצר זה? וואו, וואו. קצת צ'ארג'י עם זה. לא, יאללה, אני כל פעם אני מתקרב ודופק עליך עכשיו שני קילומטר. יש! הנשמה האחרונה! achievement! sunlight meadow. בסוף הרגנו בוס אצלי בלי למות. טוב, אני נכנס. נורא סרטון. מה זה נחש? נחש דרקון? נמרו של תנין, מה זה? לא, הוא מדבר גם. Finally taken notice, have you? Of the power of my beloved Ocelot. Wow. Ah, dear little Ocelot. Where have you gone? Are you hiding from me? Come out. Come out. Hey, Mas Frost. מכל הבוסים שנלחמנו, דווקא זה יכול לדבר? היצור הזה? אוי, חטיף לי עם הזנה שלו. יש לו טווח? וואי וואי, סך סמוארס. אנחנו נשאר בפינה אחת, למה הוא חייב לסתור מכל המחוז? לא, איך נמות? לא יכול לפגוע בו, כל שאתה הולך למקום אחר, אני מגיע, הוא הולך... וואו, אני מת, אני מת. מזל, אני כל כך קרוב למות. השתמשת בכל השיקויי חיים. יש פה עוד אש, כל מיני יצורים מתים ש... יוצא מהם דם שאני מרביץ להם, נראה לי הם יכולים לקום לחיים. אה! אה! מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? תקיף אותי איזה משהו, מוריד לי איזה 80% חיים. במכה אחת. כאילו רצף של מכות. יש פה עוד צ'סט, תמונת הצ'סט השני. גם לא מימיק. לא יודע ממש כל כך הרבה כתמי דם, זה מוזר. עוד איתן הייסקיל. מה זה, זה אלה שעם הראש הארוך? יש פה קיצור דרך בסוף. כן. Death of the Dragon. אה, הנה האימות הזה, אפשר ללכת לעשות את ה...
לחזור אחורה, לאזור הזה איפה שהיה את האנשים האלה שיושבים. שם, צריך לעשות טעים אותה זה? מאיפה אתה יודע? כן, אני ראיתי את הוידאו. כאילו, ראיתי מישהו באזור הזה, אז הוא אמר שצריך להשיג את האימות הזה של הדרקון. אוקיי. Okay. יש פה... סער. זה מימיק הטבע? לא, אף אחד מהם לא מימיק, כלומר, יש שם קיצור דרך בסוף. כאילו, מאחורי הטבע... כן, יש פה עוד אזור. מה זה עושה אבל לעשות את האימות הזה, אתה יודע? הוא אמר שבאים דרקונים ומביאים אותך לאזור שממול. איך זה יכול להיות מוכר אחר המקום הזה? היית פה כבר? לא יודע, זה נראה מוכר, משהו אחר. אסטוס רינג, מה זה? בטח משפר את השיקויים או משהו. כשהגעתי לפה את השלט, את ה... הנה הוא מחכה, כן, NPC. הנה הוא מחכה ככה. איך קוראים לה? לוטר אוף קריסטל. קריסטל קריין הילד. גרמניה. או משהו. If only I had a bonfire. Bonfire, סימן שאלה. מה? מה הם כל כך רוצים בונפייר פה? זה נראה בדיוק כמו ההתחלה, רק בחושך. אוקיי. בטוח? יש פה קש, יש אותו מפלצות גם. עכשיו הבנתי למה במקום הזה נראה מוכר. זה נראה כמו ההתחלה, לפני הפוסט הראשון. כן, אני גם זוכר את זה. יש פה אותו מפלצות גם. עכשיו נלחם בבוס הראשון, כאילו? עכשיו נלחם נראה לי בבוס הראשון, תראה, יש את הדרך לשם. תראה, תראה מה זה, נלחמים בבוס הראשון. אוי, הוא היה מעצבן. רגע, היה עוד איזה... היה עוד קטע למטה פה, אדם, הנה, פה. אני יכול לזמן את האור עם הקטנה. אוי, הנה, עכשיו אני יכול להיכנס. עכשיו אני יכול להיכנס. איזה סיוט הבוס הזה. אבל שני אנשים זה יהיה קצת יותר קל. לא! מה אחותי? שרף! שרף! הוא הופך למפלץ הזה עוד מעט, בטח. כן, האש שלי תמיד מעצבנת את כולם. לא, אתה חושב הוא נינג'ה. כן, שני אנשים זה הרבה יותר קל. אה, מעניינים אם עכשיו אתה הולך לאזור של הוונדורים בחושך. תראה, אתה יכול להמשיך. מה יש בפנים? נכנסת כבר? קוילד סורד פרגמנט? מה? היה לי את הקיוס בידו, אני לא זוכר עשיתי איתו. אה, יש פה את הוונדורית. אה, נכנסת לפני? אפשר להיכנס בפני? כן. חשבתי שזה יהיה שם איזה בוס או משהו. מה יכול להיות? אה, טיטון אצלאב! איפה מצאת? יש... אתה היית בפיינק לינק שריין הזה? בחושך? לא עוד לא. בחושך? אז תגיע לשם, אתה תראה איזה... חרב כזאתי? שאתה מקבל שם? חלק של חרב, תביא את זה לרובים. אוקיי.
סתם במקרה. קיבלתי בדיוק מה שרציתי.